ערב טוב וברוכים הבאים לג'ודלק. היום בתוכנית יש לנו פותחת בקפה. מה זה תותחית? חבל על הזמן. קוראים לה נזימה. והיא מה זה? אחלה. יפיפייה הכי יפה שהייתה לי בתוכנית. ערב טוב לנזימוש. ערב טוב ג'ודית. ערב טוב מתוקה שלי. ערב טוב. תגידי, הרבה אנשים מפורסמים באים אלייך לקריאה בקפה. תראי, אני אגיד לך רובם. באמת פעם בא אליי אברומבורג, שאל אם אי פעם יהיה ראש ממשלה. ומה אמרת לו? אמרתי לו שכן. מיד אחרי שיסיימו לבנות את הרכבת תחתית, ואחרי שימצאו נפט בשם התוכנת שלי. עומד על האקל. אני לא רוצה להתעצבן ולנבל את הפבת תלכן. תשתדלי, תירגעי מוטוטו. תודה. אם לא נאשפז אותך. אני מאוד אוהבת את החשבון שלך. אני תמיד אומרת, את למה לא כמו מל ברוקס, כותבת מחזות. נורא מעליבה, אבל אני הולכת להזמין עכשיו מישהו הרבה יותר מפורסם ממני. בבקשה. אני רוצה שנזימה תקרא בקפה לשר החוץ שלנו, שמעון פרס. איזה בובו פתח, פצצה איפה על פה. שלום, שמעון. שלום, ערב טוב, שמעון. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. די, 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 מספיק. אל תגיד לי, די, מספיק. אני אגיד ערב טוב. שמעון, תגידי, מה נשמע? בסדר גמור, רגע חזרתי מביקור בלונדון, פגשתי שם את ראש ממשלת בריטניה, טוני בלר, וקידמנו תהליך השלום. ואיפה זה עומד עכשיו, התהליך? האירים, תסתכלי, האירים מוכנים לוותר על המאבק המזוין. נזימוש. כן. יש לפנייך כוס קפה ששימון שתה ממנו. נכון, מקודם. מה את יכולה לומר לנו עליו? אל תתפרי ברפאי. סליחה. אני אגיד לך, אני... וואחת נהיה נתלת יער. וואחת נהיה נתלת יער. וואחת נהיה נתלת יער. אני גוש שחור. איזה קשור. שחור סימן? מה זה אומר? שלא ערבבו את הקפה, עמד על הטבח ועל המלצר. יו, איזה גאונת, איזה חמודה. תודה. ומה יש לך לומר על העתיד שלו? אני... את לא צריכה לשאול אותה. תשאלי אותי, פרס הוא רק בתחילת דרכו, הוא יגיע רחוק. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. כמה רחוק. ערב טוב. כמה רחוק. ערב טוב. לפחות עד הודו, עם חניית ביניים בברסל בסוף שבוע במלזיה, ויהיה קצת זמן, קונקשן בבנקוק. בינה, אם תשכח שיש לי פגישה בדרום אפריקה עם נלסון מנדלה. עכשיו אני מבינה, זה הגוש השחור, זה נלסון מנדלה. יפי. כן, בטוח. שואת, מה זה תותחית? תודה רבה לך. תותחית, ברפאית. תגידי, אתה רוצה לשאול משהו, שמעון? תרשי לי לשאול שאלה. בבקשה. מי יהיה היושב ראש הבא של מפלגת העבודה? ערב טוב. ערב טוב. אני רואה פה שבמרור, או פואד או בורג. ידעתי. ערב טוב. איפה את רואה את זה? אני... פואד זה הכתם השחור. ובורג? בורג איפה שאין כלום. את רואה? אפילו גרגיר. גברת נזימה, את מסתלבטת על אנשים. מתי תקום מדינה פלסטינאית ויהיה שלום? רגע, אני מסתכלת. תסתכלי. רגע, אני מאוד חושבת. אני יודע שזה קשה. מדינה פלסטינאית תקום יום אחרי שתפרוש מהפוליטיקה. לא יכול להיות. מה קרה? לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יכול להיות. כי כרגע היא אמרה שלעולם לא תקום מדינה פלסטינאים ולעולם לא יהיה שלום. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. תודה. תודה. אל תצעקי עליי. תודה רבה לכם. היה מה זה אחלה. אני אתנה לך את הנעל. יופי, ערב טוב. ערב טוב, אתה מכיר אותי. נפל הגסת. גם שלומון, אותנו מפציצים בזה, ארזו לי אוהל וגמל, גם קודם לא היה חשמל. ה, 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 יש נפלות כוח החבר, שמחלון נכנסה, הם מקבלות קודיות בפרנס, ולנו יש צוצות פשוטות, רק מלאות באנדרקס. אבל הימין שלי אחר, אבל הדין שלי הוא דין אחר. بكر برمكان واو نحن الحين مشوبه لون عماد للطو اخين وانت ما تخو شلح مريح ما حسين من بيت الشيخ الشياسين بس كان شي لي معلومات كيت الحخم وتكمت هدي يا شباب بابا كور لون برحم بابا جبال يخلوا تعب بعضان
شلي أحب أوانك شلي وطيل أحب يفتح صور رمضان ويفكر برب الكهف. Thank you very much indeed. היום הצטרפו הקבעים לגל השביטות. הנה תגובה ראשונה של יושב ראש ההסתדרות אמיר פרץ. אמרו על השר האוצר בייגל סילבה שהגב של העובדים לא יהיה מה שיש לו את המגשת המסגרת את השתיים את הדברים האלה. והפעם השקרה אמר כגס שקרה ובסן דרגים גיטרן כרגים בטופים השש כגינור. אמר פרץ, אפשר לקבל עדכון על מצב השביטות? גיטר לא עונה, אני מזדהה עם העובדים. עם העובדים. עם העובדים. אמר פרץ, אתה בסדר? למה הראש שלך נופל כל הזמן? אתה יודע מה זה לסחוב את הדבר הזה? 40 קילו. רק רגע, כן שושנה, כן תזמיני לי סושי ולעובדים כלום, נתראות. מר פרץ, היום שפטו מכבי האש, מי הבא בתור? אז אני רוצה להגיד לך בצורה הברורה שאחרי מכבי האש אנחנו ננקוט בצעד מרחיק לכת. השביתה הבת יש לה מובטלים. מה זה אומר? מה אני אומר? שמיום ראשון המובטלים לא הולכו לשקוט העבודה. אבל המובטלים אין עבודה. אתה מנסה עכשיו לזרוע חול בעיני הציבור, ההסתדור והעובדים. סליחה, רציתי לשאול איזה עוד צעדים אתם מתכננים? אז אתה תקשיב על הצעדים, יום ראשון, וזה בצורה הברורה, מבלי אפילו להזכיר, תפרוץ שביתה גדולה חסרת תקדים, אנחנו נשבית את צה"ל, אין מלחמה, רוצים מלחמה, שיהיו עובדים זרים. רק רגע, קשר שם. תגיד לי, דרובה, סושי לא אוכלים עם חומוס, רק עם צ'יפס. בעניין העובדים הזרים, מר פרץ, למה ההסתדרות לא עוזרת להם? גיפורנטה לבוסי לבוא לפורייטונה, לקרפוזה סטארה מבטיב אבולארה. מר פרץ, מה... ובאה שאתה מורה, מה גרעתי? לפורייטונה מסטארה. מר פרץ, מה אתה עושה? אני והעובדים בשביתה איטלקית, מדברים רק איטלקית. מתי הסתיימו השביתות, מר פרץ? מתי הסתיימו השביתות, אני רוצה להגיד לך בצורה הברורה. העובדים יחזרו לעבודה מתי שהאוצר, ובראשם שר האוצר בייגל סוחט, וסילבן שלום. יסכימו לעסקת חבילה הוגנת עם העובדים. מה זאת עסקת? שלא תגרום להם להשמלה. ולא תגרום להם למצב שההורים גרים את הילדים. ולא תגרום להם שהם פעם ניחה במקרופון. מר פרץ, מה זאת עסקת חבילה הוגנת? כשאני רואה את הדברים האלה. מסתכל על המשפחות. מסתכל על העובדים המצוינים את המותיים. אני אומר, שהאוצר ישלח לכל אחד מהעובדים. חבילה ובפנים בוכתה חוש שרמוטה של כסף. ואז הסתיימו השביתות? נראה לך, ומה אני אעשה אחרי זה, ילך לדוג? רק רגע, כן כפר. אמרת, אשתי. לא, אני תכף בא הביתה עם העובדים לאכול. מה לא עשית לאכול? את בשביתה? אז איפה אני אוכל? כל עם העובדים. היום העיד ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק בפני ועדת אור. אנחנו עוברים בשידור ישיר ללשכתו לרעיון בלעדי. בבקשה, כתבים מוכנים. ערב טוב לראש הממשלה לשעבר מר אהוד ברק. מר ברק, רציתי לשאול אותך על העדות שלך היום בוועדת אור. ניסי משל! ניסי! אני לא ניסי משל. איזה ניסים אתה? אני משה. משה, אז תשאל רציתי לשאול אותך, מה היום אמרת לוועדת אור? אני לא אמרתי כלום. אני זה לא נכון, זה גם לא יהיה. אני יושב בן אדם בניו יורק, עושה חיים, ופתאום מזמינים אותו, מזמינים אותו בלי לשאול אותו לאיזה ועדה. אני מצטער שמדינה גורמת לאזרח, לאזרח מהשורה, רגיל, לפסס את הסייל הגדול של הקריסמס. את מה? את הסייל הגדול של הקריסמס. אבל אתה... ניסי משל! אני אומר לך. אני לא ניסי משל, אדוני. אז אילנה. במה מדובר? אני ביקשתי לשאול אותך, מה, הרי אתה אזרח מהשורה, אתה היית ראש ממשלה. אני, מתי? היית ראש ממשלה. כן, אני נזכר, נכון, נכון, סליחה, הייתי ראש ממשלה של כולם. אלה היו השלושה ימים המאושרים בחיי. כמעט עשיתי שלום, כמעט מנעתי אבטלה, כמעט איחדתי את המדינה. כמעט הבאתי ביטחון, איש, אך, אוי, ואני חייב לומר לך, וכמעט, כמעט, ניסי משל, תקשיב, זה לא בטלוויזיה, מה שרואים, זה לא דוגמנות, אני כמעט הייתי ראש ממשלה מצוין. למה לא נערכתם להפגנות של הערבים בזמן? אני, נכון, אני, אנחנו נערכנו בזמן, ולא רק בזמן, נערכנו, רק יכול להיות שלא בזמן, אבל אני אשם בזה. אז מי אשם? הערבים, הערבים, לנו הייתה ידיעה מודיעינית, מדויקת,
שבהם יש חוליות, האיכות מצד הערבים, שהערבים לא כלום, יישבו בשקט, אבל הם החליטו לפעול בניגוד לידיעות המודיעיניות שלנו, והחליטו לעשות מהומות. אני אשם בזה. אז איך... ניסי משל! אני אומר, זה לא... זה לא דוגמה, נו. לא ניסי משל, אדוני. אילנה, דברי. השר לביטחון פנים, שלמה בן עמי, אומר שהוא הזהיר אותך ממה שעומד לקרות. יכול להיות שהוא הזהיר אותי. הוא התחיל להזהיר אותי בתחילת הקדנציה שלי ביום חמישי בצהריים. כשהוא סיים, כבר היה יום שבת בבוקר, וכבר לא הייתי ראש ממשלה. אז אני אשם בזה. ניסי משל! ואני אומר לך, זה לא יהיה. מר ברק, מה אתה עושה בימים אלה? טוב, אני חייב לומר, בימים אלה אני כותב את זיכרונותיי ממשרד ראש הממשלה. אני חייב לומר שהגעתי לאמצע הספר. מה אתה אומר? באיזה עמוד אתה? עמוד 4. תודה רבה לך, מר ברק. ברשותך, הייתי רוצה לנצל את ההזדמנות שאני כאן בניסי משאל. ובזינזנה, ובאילנה דיין, ובצ'ומפי, ולמסור אידיאל לאזרחי ישראל. אזרחי ישראל היקרים, ביי. האורחת הבאה שלי היא בת 71, היא מכונאית רכב בגיל 15, והיום היא מנהלת את המוסד.